השיעור הפעם התרכז על הנושא ביטול המיעוט ברוב. זאת אומרת, על פי תורה, מיעוט של איסור שיתערב ברוב היתר, בטל האיסור ברוב. והכל מותר. מה המקור? מאיפה לומדים את זה? אז בראשון הם רואים שגם רש"י וגם תוספות בעבודת זרה וגם הראש כאן בחולין וגם הר"ן, כולם לומדים את זה מהפסוק אחרי רבים להטס, שהתורה מורה לך באוי רואה, כמו בדיונים ששניים אומרים כך, שניים אומרים מזקים, אחד מחייב, אתה הולך אחרי הרוב. אז לומדים כאן לא רק שאתה מכריע כדעת הרוב, אלא דעת המיעוט בטל לגמרי. תן דוגמה אחת, רש"י בדף צדיק ח' עמוד ב', לטעם קיקר, נויזן טעם קימלון דו אוסר בקודשם קיקר ממושר של איסו וקיסר, אבל חולין שפיר גמרינן מיני דו קימלון מאחרי רבים להטויס דבט לברובה. וכך רש"י בשלוש מקומות, אבל גם הר"ן, גם הראש, וגם תוספות, כולם לומדים את זה מאחרי רבים להטויס. עכשיו, בגדר הביטול, איזה מין ביטול זה, שזה מתבטל, לומדים מאחרי רבים להטויס. איזה מין ביטול, גדר הביטול. אז הרשב"א סובר שהביטול זה מחוקי הסתברות. כיוון ש... זאת אומרת שיש דין של הלך אחר הרוב, ברגע שהתורה אומרת אחרי הלהטויס אתה צריך ללכת אחרי הרוב, אז ממילא יש כאן מה שנקרא, יש מושג כזה בהלכה שנקרא תליה, אנחנו תולים, אנחנו תולים שזה שכל התערובת הזאת, אתה הולך אחרי הרוב, אתה הכל תולה לפי הרוב. אבל הראש סובר שלא, הראש אומר שזה גזיר איזה כוסוב, שהמיעוט בטל ברוב, אז זה עד כדי כך בטל, שהאיסר נפח ליאס אתר. מה משספרק, הזכרנו את זה, יש לי דעות. מה נפקמיני בין שתי הדעות? אז יש שתי נפקמינס. נפקמינה אחת, ואת זה הזכרנו בשירון קודמים, האם אתה יכול לאכול את כל השלושה, חד בתרי בוטל, כן? חד בתרי, יש חתיכת, שלוש חתיכות. חתיכת נבלה, שתי חתירות שחוטו ואתר. האם אתה יכול לאכול עכשיו, כשהתורה אומרת שאחד בתרי בטל, האם אתה יכול לאכול את כל השלושה? כן, אבל לא בבת אחת. אחד אחד. כשאתה אוכל את האחד, אתה תולה, הרי יש כאן רוב, אתה תולה, אתה אכלת מן הרוב. אתה אוכל את הכזייס השני, שוב אתה תולה. אפילו השלישי, זה שאכלת. אבל, זאת אומרת, הגדר
איך הוא בטל? הוא בטל מדין תליה שאתה לא תולה ברוב. לכן אסור לך לאכול את כל השלושה בבת אחת. כך פוסק הרשב"א בו, תרסבאי, זאת אומרת, חידושים. ברגע שאתה אוכל כל אחד, אז כל אחד, אתה אומר לך אחרי רבים לאטס. אז איפה אני יודע שיש כאן איסור? הוא באחר. בכל כזית התורה מורה לך אחרי רבים. אז אתה תולה ברבים. אבל בשעה שאתה לוקח את כל השלושה, ואחד מהם זה ודאי איסור, איך אתה יכול לאכול את זה? הראש אומר, אני אגיד לך איך. כשהתורה אומרת לי שהמיעוט של האיסור בטל, הוא עושה איסבכה. הוא נהפך ליתר. אם זה נהפך ליתר, תאכל את כל השלושה בבת אחת. זה נפקא מינה אחת. נפקא מינה שנייה, מה קורה שלקחת את השלושה החתיכות האלה ובישלת אותם? ברגע שבישלת אותם, אז אפילו לפי הראש, לא, להפך, אז לפי הרשב"א, אסור לאחד אחד לאכול לפי הרשב"א, אפילו אחד מהם. בנפקא מינה הקודמת, לפחות אתה, על כל חתיכה, אתה אומר, אחרי רבים לאטס, אתה תולה שאתה נכנס אחרי רבים. אבל ברגע שבישלת זה, ובישול הרי נותן טעם, אסור לך לאכול אפילו אחד עד שיהיה נויסן טעם, שישי. הרי לנו שתי נפקא מינות וזה. כן. מה? לא, ברגע שבישלת, עברת מרוב לנויסן טעם. נויסן טעם לא אומרים בדברו. כי ברגע שבישלת, עברת מביטל ברוב לביטל בנויסן טעם. ואז אסור לך אפילו אחד. נכון, כמעט ש... למה ביטל טעם? כי ביטל טעם אומר לך, אני נמצא כאן. בדיוק, כמו מכירוי בריא, אז כך מכירוי בטעם. זאת אומרת, מה ההבדל אם אני מכיר את האיסור דרך ריה, או אני מכיר את האיסור דרך טעם? אני מכיר אותו, הוא נמצא כאן. קיצור, זה שתי הנפקא מינות. בא הפרימגודים, והפרימגודים הזה בהתחלה של תרובס, שואל שאלה מאוד קשה. וכל האחרונים, גם בלומדס וגם בפוסקים, כולם דנים בזה. הוא שאל שאלה פשוטה. איך אפשר ללמוד ביטל ברוב מאחרי רבים לאטס? אחרי רבים לאטס מדובר בדיונים. דיונים, יש שתיים שאומרים כך, אחד אומר כך. אז נגיד שתיים מחייבים ואחד מזכה, אז אחרי רבי לאטרס אתה צריך ללכת אחרי רבי. זה דין באחרוי טוען הפרמגודים. אני לא יודע סוף כל סוף כל דיין הוא חושב בפני עצמו, אתה לא יכול להתעלם מזה. השניים מזכים, שניים מחייבים ואחד מזכה. למה אתה מכריע שזה לפי השניים ולא לפי אחד? כי התורה אומרת אחרי רבים לאטרס. אז אין הכנה, סוף כל סוף הבזן זה שלוש, ואחד אומר את הדעה שלו אחרת. אבל מדין אחרוי אני מכריע לפי הרוב ולא לפי המיעוט. מה אתה מכניס לי את העניין הזה של ביטל?
אך גם במטה זה דין באחרוי, לא דין בביטל. לפי? הכולל, שזה נפח, כן? אלא. לא, אני אגיד לך למה. אם זה מדינה ליחך הרוב, אז זה עניין, זה דין באנהוגי. לא, לא, האמת היא שהקושיה של הפרימיגודים זה לפי שני השיטות. האם הביטל הוא בגלל הסתברות? בוא נפרט את זה יותר. כשיש רוב ויש מיעוט, איפה האמת נמצאת? אתה צריך ללכת בצדק, תשפוט את המסכו. אתה צריך לשפוט בצדק, איפה האמת נמצאת? אז בחוקי הסתברות אומרים, שניים מתוך שלוש שאומרים אותו הדבר נגד אחד, מסתבר שהצדק הוא שם. זה מה שנקרא מחוקי הסתברות. או לא, או לא, לא מסתברות. מסתברות? יכול להיות שאתה היחיד, הוא הצודק, אף על פי שיש שניים כנגדו. אלא מאי? מדין גזירס הקוסוף. גזירס הקוסוף אחרי רבים ואטריס. אז או מצד הליך החרוב, או יותר מזה, שזה גזיר זקוסוב, זהו זה, אמרנו, זה לא, אני לא מתחשב, יכול להיות שהאמת עם היוחי. בצדק, טיפו של הממסכו, היוחי הזה הוא כל כך אמיתי, הוא כל כך צודק. יש שני דיונים שאומרים כנגד, בסדר, אבל התורה אומרת לי, אל תתחשב כאן עם כמויות. אל תתרשו את זה, זה שניים, שזה אחד, אחרי רבים לאטויס, זהו זה. יכול להיות אפילו שהיוחי צודק מבחינת, אבל אתה רואה, זה גזר סקוסו. כך או כך, אם תגיד כך או כך, שואל הפרימיר נודים. אבל סוף כוסוף זה דין באחרוי. איך אני מכריע, האם אני מכריע על הסתברות, או אם אני מכריע, על פי גזיר זה הכל זה. בסדר. איפה הכנסת לי את העניין הזה שהוא בטל? איך אתה לומד את זה? הוא שואל את זה יותר. איך יכול להיות ששני סוגי לימודים ילמדו ממילה אחת? עליך חרוב, יחד עם זה שהמיעוט בטל ברוב. קיצר על הקושייה הזאת, אני יכול למנות לכם יותר מ-10, יותר מ-10, שכולם דנים על לומדי חידושים שיעורים, הרב שמשקוף, הפריים, כולם דנים בזה. זה קושיה חזקה. אחרי מלמד הזה דין באחרוי. איפה הכנסת לי את הביטל ברוב? יש מאלה שרוצים להגיד שבעצם לומדים את זה ביטל ברוב? לא, לומדים את זה מזה. לומדים את זה מרובי קקולו, שזה לומדים מנוזיר. פעם נתנו שיעור שלם על זה, על העניין של רובי קקולו. אז נאמר לי, אין קושיה של הפרימיגודים. אבל דבר, פשטס ברישוינים, זה לומדים את זה מאחר רבי. כל מיני תירוצים. אני רוצה לומר, ואני חושב שזה נכון, לחדש יסוד כזה. זה טעות, יש כאן טעות. לא ששלושה עם בזם. לא. אם שלושה עם בזם, אז ברגע שיש שניים, אין כאן בזם?
שניים אומרים ככה ואחד אומר ככה, איפה הבזם כאן? לא. שלושה יוצרים סמכות איכותית שנקרא בזם. מי פוסק? לא השלושה. הסמכות ההלכתית של בזם. במילים אחרות. נשאל שאלה. יש דין, שניים שדונו, אין דיניהם דין. למה? זה בזם חוסר. בזם צריך להיות שלוש. אז בואי נשאלו, אם שניים שדונו אין דיניהם דין, כל שכן כשיש מסנגד כנגדם. לא רק שהם שניים ולא שלושה, יש שלישי שצוהק, קוילס, זה לא נכון. אז, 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 אז למה דין הוא דין? היה צריך להיות שזה בזם חוסר. אבל לפי היסוד שאמרתי, לא ש... הפסק הוא לא של שלושה. הפסק הוא מסמכות איכותית שנקרא בזם. שלושה יצרו את זה. אבל אחר שהשלושה יצרו את זה, לא אכפת לי אם שניים אומרים ככה ואחד אומר ככה. כי לא השניים פוסקים כאן. הסמכות של בזם פוסק כאן. בזם פוסק. לא השלושה. השלושה יוצרים סמכות, השלושה הם כמות. והבזם זה איכות. השלושה יוצרים איכות, איכות סמכותית, הלכתית, שנקרא בזם. והבזם פוסק, כשהבזם פוסק, מה נמצא בתוך הבזם? ששניים אומרים ככה, אחד אומרים ככה, מה זה אכפת לה? מה זה אכפת לה? מי פוסק? הבזם פוסק. יוצא מזה גם תירוץ על הפרימי קודם. מאותו פסוק של אח רבם לאטויש, שזה דין באחרוי, עצם הדבר שהדיין השלישי מוכרח להצטרף ולחתום על הפסק דין, הוא שסובר היפך מהם, הוא מוכרח לגבי הנידונים, אבל לדינים הוא מוכרח לחתום על הפסק דין. הפסק דין, אם הרוב אמרו הוא מחייב, והוא אומר זכאי, יכול להיות הלמדן הכי גדול, יכול להיות אפילו שהוא אמת, אבל עצם הדבר שאחר רבן האטויס, הוא צריך לחתום יחד איתם מצד האחר רבן. אז הוא זה שמתנגד, והוא מזכה, והם מחייבים, הדעה שלו הופכת להיות יחד איתם. אז מכאן שהדעה שלו בטלה, כי עצם הדבר שהוא חותם, ועצם הדבר שמי מחייב את הבעל הדינים, הבזם, לא השלושה. נדמה לי שזה נכון מאוד. מילא כל הקושה יורדת. שני הדברים נלמדים כאן. ותשימו לב, המשנה אומרת בסנהדרין שאם שניים, בחופטס, שאם שניים אומרים את הדעה שלהם, והשלישי אומר, אני לא יודע, אני לא יודע. מה עושים? צריך להביא דיין חדש. מוסיפים, כתוב במשנה. כשיש, אחד אומר, איני יודע, איך עוד אומר, איני יודע, יוסיפו הדיונים. צריך להוסיף עוד, כדי שיהיה. מה ההבדל בין איני יודע למסנגד? אז תראו ברש"י. רש"י אומר כך, אני מקריא לכם את הלשון. אני מקריא לכם את הלשון ברש"י.
ואף אגב דאבי פוליגל היו, שהוא היה מתנגד, אבי בוטל במיוטה, רש"י אומרים את הלשון, בוטל במיוטה. כי אומר איני יודע, אבי כמי שלא יושף בדין, ונמצא הדין בשניים, וענן תלוסה בעינן. רש"י אומר, ברור. כשאחד אומר איני יודע, זה כמו שהוא לא יושב בדין בכלל. כשהוא אומר דעה, הדעה נמצאת. כשיש שלושו, יש שלושו דעות. לא רק שיש שלושו בוס עבודון, שלושו אנושים, שלושו דיונים. יש שלוש דעות. אז כשהדעה הזאת אומרת, אני מתנגד אליכם, הוא בטל. על פי זה, מבינים דבר, יש גמור בבבא קמא, שגם על התוספות הזה, כולם נעמדים. ישנו דין שאין הולכים במומן אחר העוף. במומן, פנדים לפושץ, כן? במומן אין הולכים, אז בבבא קמא דף חוזיין עמוד ב', שואלים תוספות, ואף על גב. דהולכים אחרוב בבזן לא יצא מומן, אז הרי כן הולכים במומן אחרוב. יש שלוימה, אומרים את עצמות, שנעשה המיעוט כמי שאינו. מה זה? איזה מין תירוץ זה? כמי שאינו? זה בזן חושב. כי הדברים זה מובן. לא ששלוש הזה בזן. לא. לא הכמות פוסקת. הכמות יוצרת סמכות הלכתית, שזה נקרא חלות של בזן. והיא פוסקת. בתוך הבזן לא אכפת לי שיש להם אומרים כך, ואחד אמר כך. זה אחרה ומאדריס. ממילא המיעוט כמי שאינו, מה אכפת לי? אני צריך ללכת לפי אבו, אבל זה לא פוסל אותי שזה כאילו שהמיעוט כמי שאינו, זה כמו שאחד אומר איני יודע, שהוא לא נמצא, למה לא הדעות שיש שלוש דעות כאן, כמו שיש שלושה דיונים, יש שלוש דעות, והדעה הזאת אומרת לא, אני נגדכם, אבל לא מתפלים מזה, כיוון שהשניים זה נגד האחד, אז אחרי רבים לאט הוא יוצא ככה. מה מפריע לו לפעמים הזה? איך יכול להיות ששני דינים שונים ללמד פסוק אחד? אני אגיד לכם איך. זה מהסיבה ומהתוצאה. אתה נלמד אחרי רבים לאט עושה אחרוי, וזה שהדיון שמתנגד חותם על הפסק דין ומצטרף לשניים, מזה אתה לומד שהוא בטל? תלת ומפושט. אז כאן אתה מרוויח פשט בתסבס, אתה מוריד את הקושייה של הפרי מקודם שכל האחרונים, אני לא זוכר מי לא, כולם דנים בזה. אמרתי לכם, יש כאלה שרוצים אפילו כדי להסיר את הקושייה, רוצים להגיד שזה באמת לא נלמד מהחרבים, זה נלמד מרובי כולו, מנוזיר. אבל כי רוב הראשון הם לא אומרים ככה. יחד עם זה, יש כאן עוד דבר נוסף. יש כאן עוד דבר נוסף, שונה לגמרי. מה? מי הפרמגודים? כמו שזכור לי, כן. זה נמצא בהקדומה שלו על כל איסור יתר. אין רק...
את אבות הזה לא מצאתי שם. אני שמעתי בערך, שמעתי ככה שם, אבל לא סירם דובר. ואז הכל גלב. הסמכות פוסקת כאן, לא, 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 לא הכמות. איך פתק מי שאין אומר, זה בתוך בזן. אבל הבזן כלפי הבלדינים מופיעים, לא מופיעים שלושה, מופיעים סמכות חלות שנקרא בית דין. זה, אתה נוגע בעוד דבר. אתה נוגע בזה, זה באויריאס. מה קורה שבזן טעו? אז יש כאן דבר מאוד מעניין. השניים יצטרכו לתת שני שלישים לשלם לבלדין שהם חייבו, והשלישי הבלדין יפסיד. למה? למה? הוא לא צריך לשלם, כי הוא אמר לזכות. כן. אבל זה היה דעה, זה היה דעה. והם טעו, באוירז, הם טעו, הם צריכים לשלם שני שלישים. לא את הכל. זה מעניין, זה עוד דבר מעניין. מה? מה זאת אומרת? לא, הם פשוט טעו. כמו שיש מקח טועז, יש משניות שלמות באוירס הזה. כל מסכת אוירס זה על הנושא של שבזן טעו. לא, זה טעו, גמרנו. לא, זה לא, זה לא יורד. כי הם סותרים. כמו שיש בניין של חלות, יש גם כן חורבן של חלות. על ידי שהם טעו, אז כל הבזן הזה יוצא כתאוס מקורת. אין חלות, עכשיו יש דעות, יש דעות. איך שתלמד את זה, זה נראה, זה פשוט נראה נכון. זה דיברנו קודם, זה הדעה של הרשב"ו, שלא יכולים, יש שני נפקא מינה, אמרנו, בין הראש לרשב"ו סובר שאיסור נפח יסתר, כי זה גזירת הכוסר, והרשב"ו סובר שזה הסתברות כזאת, זה עליך חרוב, עליך חרוב. השאלה היא גם כן, האם זה, איפה הצדק נמצא? אם הצדק נמצא עם השניים, הצדק נמצא, בצדק תלפו את המסכו. מה שאתה הולך אחר הרוב, זה בגלל שזה, שמסתבר ששם יש יותר צדק? או לא? יכול להיות שהמיעוט הוא יש לו את הצדק האמיתי. אבל התורה אומרת, גמרנו, התורה אומרת, אל תביט עכשיו, תביט על הרוב. זה ההבדל בין הראש, זה ההבדל בין הראש לרשב"ו. יש שתי נפקא מינה, אמרנו כבר. אבל אבות הזה, זה יורד מרדכים שיורד הקושיה של הפרים הגודים וכל האחרונים, ואתה מבין את הפשט בטויזס, מה זה נעשה כמי שאינו? מה זה כמי שאינו? כמי שאינו זה בזן חוסר. לא! בזן זה לא שלושה. שלושה יוצרים סמכות, זה נקרא בזן. זה איכות. הבזן חדל מלהיות כמות של שלושה והופך להיות איכות אחת שנקרא בזן. בתוך הבזן לא אכפת לי ששניים הם ככה, אחד הם ככה. אז כמו שאלו. טוב, זה בעיניי הכל פנים, בעיניי זה בורוק השמש. זה נשמע נכון. עכשיו נדבר על החטים זה אחרת. מה יקרה על הביטל ברוב, מה יקרה אם המיעוט הוא אתר והרוב זה איסר? כזייס, בוסור, שחוטו, אתר נכנסה לסיר
שיש שם שני קזייסים של נבל. האם האתר הוא בטל או לא? שלושה קזייסים. מה נפקי מיני? האם זה בטל או לא בטל? שאסור לך לאכול את זה, זה ודאי. כי יש שני קזייסים של איסר. אבל האם זה רק אתה אסור לך מצד סופיק אסור לך לאכול? או אסור לך מצד ודאי? מפני שהמיעוט של האתר מצטרף איתם. הוא בטל, כמו שהאיסור בטל כלפי הרוב היתר, אז היתר, המיעוט, מצטרף ובטל ליתר. מה אתם אומרים? האם אסור לך לאכול את זה מצד סופיק או מצד ודאי? אז על זה כתוב ברישוינים, רישוינים, בית הרישוינים. הרמב"ן אומרת לה, או איסור דרכוי להסבטל ולא יעדר. והר"ן אומר, לא מצאנו בנדורים, לא מצאנו ביטל באתר. מה? דובר שיש למתירים זה קצת שונה בכלל על האיסור. דובר שיש למתירים, האיסור הוא איסור זמני. זה לא איסור בעצם. איך שתלמד, אם תלמד את זה כמו רש"י, או תלמד את זה כמו הר"ן, זה לא משנה. זה שונה לגמרי. זה לא איסור בחפץ. זה איסור בזמן. אז מביא לי, תחכה, אחרי שבת זה יהיה מותר. אבל לא משנה. בוא לא נתרחב. נתעמק על הנושא הזה בלי להתרחב. מנהגת ומנהגת, ודאי שמנהגת. הוא אתר, הוא צועק מול אתר, אתר, אתר. והם צועקים איסר, איסר, איסר. אז לאכול אני לא יכול לאכול את זה. כי ודאי, כי יש רוב איסר, אני לא יכול לאכול. אבל האם אני לא אוכל את זה בגלל הסופיק? כי סוף כל סוף, כשיש שניים ויש אחד, זה מדי סופיק, זה לא יצא. או לא, מצד ודאי. כי האתר עצמו מתבטל כרגע. אז ברוב הראשון, אין דבר כזה. ונגיד לכם שתי הסברים מה שאפשר לומר. למה בהתר אי אפשר להגיד את זה? זה שהאיסר בטל, המיעוט של האיסר בטל ברוב, על ידי הביטול אתה לוקח, אתה מוריד את החיסרון שלו. מה החיסרון שלו? שהוא איסר. יש רוב אתר, מורידים את החיסרון. אבל באתר אתה צריך לתת לו חלות חיובית של שם. חלות חיובית אתה לא יכול לתת. אתה יכול להוריד חסרונות, אתה לא יכול לתת מעלות. אתם מוצאים דוגמה? דוגמה של שהיינו גיומטה ועומד את זה ומאוד עוד מישהו. צריך כפי זכר, מה קורה שיתערב ציצית שלא לשמור עם רוב ציצית של לשמור? מה זה יתבטל? מה יהיה אם זה אני גם זה עוד מישהו צריך כפי זכר, מה יהיה אם אתה יתערב מצה שלא לשמור
עם מצה של לשמור בשם מצה סמת. יותר מזה, אם אכלת כזית שמיעוט אתר שיתערב ברוב איזו, אתה לא יכול לתת מלכס. באיסר שמתבטל, באיסר שמתבטל, או אם אין שישים, אתה יכול לתת מלכס. אבל באתר שיתבטל ויחד עם כזית, אתה לא תוכל לתת. כי האתר לא מצטרף לאיסר. אין דבר כזה. למה? אתה צריך לתת לו שם חדש, תלביש לו שם חדש, שעכשיו הציציס שלא לשמוע, הפכה להיות לשמוע. לשמוע זה חויסר מייסה. כשאתה הופך בלשמוע, אתה הופך לשם מצס מצווה. זה מייסה, זה מייסה הכוונה. איך אתה יכול פתאום להכניס לו לדבר שהיה שלא לשמור? איך אתה יכול להכניס לו לשמור? איך פתאום? כמו? בריה. זה יותר מזה. לא, זה יותר מזה. זה יותר מזה. מה שבריה לא פתינה, יש את כל זה לא מדרייסה. כל הדברים החשובים הם תהילים רק מדרבנה. חתיך הרוי לזכה בפריה דובר שממיניין. בתורה לא כתוב, בתורה לא כתוב שהם לא פתילים. בתורה כתוב אחרי המלאטס. או רוב או שישים. שם זה סברה אחרת. שם זה כיוון שהוא חשוב, הוא כאילו שכאילו בתערובת הוא אומר אני קיים דובר המעמיד, כן? שוב, דובר המעמיד הוא משהו. היום תשאל את השפים במסעדות, הם יגידו לך שאתה מכניס קצת מהחומר הזה, הוא מעמיד את כל זה. אז זה לא תרובת, זה נשקין תרובת. זה ניקר. בניקר יש תרובת. אותו דבר בבריה, כשכאן מתערב, כך צריך להגיד, כשכאן מתערב בריה, החשיבות של הבריה עושה את זה שזה לא תרובת. אז אפילו באלף לא יבוטל, כמו המאמית. זה משהו אחר. אבל כאן אתה לא יכול, אתה לא יכול לחלק שמות. הוא חוסר מייסה. חוסר מייסה לשמו. מה פתאום, כיוון שהוא המיעוט, הוא פתאום הופך להיות לשמו? הוא מחוסר, הוא בלמום. את הבלמום אתה יכול לעשות אותו, לחוס אותו שולם למפריע? אני שמעתי פעם משוור שלי, מאוד נפלא, מנכד של היהודה הקודש, הוא אמר מאוד יפה מאוד, הוא אמר על מישהו שהוא מוכל לעצמו את חטס נעורוב, ממילא הוא הופך להיות קודש למפריע, קודש מרחם למפריע. מאוד חריף מאוד, מאוד יפה מאוד. הוא מוכל לעצמו את חטס נעורוב, ממילא, אז ברטרואקטיב הוא הופך להיות קודש מרחם. אי אפשר לעשות את זה. הבלמום, זה בלמום. זה חויסו מי זה. אתה לא יכול לתת בשום אופן, אתה לא יכול לתת דברים חדשים עליו. לכן אתר לא מתפטר. זה דבר אחד. אפשר להגיד עוד משהו. אפשר להגיד ככה, למה כשיש רוב ומיעוט, אתה הולך אחר הרוב?
למה? יש לך שני צדדים, צד של הרוב וצד של המיעוט. אם אתה תלך אחר המיעוט, אז אתה פשוט מתנגד מתנגד למה שאתה אומרת אחרי רבי מלאדס. בוא נאמר כאן, כאן אתה לא הולך לאכול, לא אכפת לי, מה אכפת לי שהרוב הוא איסור? אני בין כל לא אוכל את זה. הכיוון שאני בין כל לא אוכל את זה, לא אכפת לי שיש כאן מיעוט, שהמיעוט לא בטל, אז הוא לא בטל, מה אכפת לי, אבל לאכול אני לא יכול. כי כל פעם למה אתה הולך אחר הרוב? כי הרוב הוא יותר חזק. ברגע שהתורה נתנה לו את התוקף של רוב, אז אתה לא הולך אחרי המיעוט. עד כמה שהמיעוט הוא טוב ויפה ומסתבר וצודק, אחרי רבי, הולך הרוב. אבל אם כאן, לא אכפת לי, מה היה תלך אחריו, מה אכפת לך, שתלך אחריו, מה תלך אחריו, מה אכפת לי, אבל לאכול אתה לא יכול. אבל עבור תוך קדם יותר חזק. אתה לא יכול לעשות מלמום, תעשה לו קודש למפריע, שהוא ישלם מלמפריע. הוא חסר מייסה, אין לו מייסה לשמור. מיד דבר שני, האויניק יומטר אומר זה מיד בהתחלה, אני חושב ש... או אבני נזר או התורס חסד. שמה? אתה מצרב לאיזו? כל הסוגיה הזאת של אתה מצרב לאיזו, אני בכוון לא רציתי להכניס את הנושא, כשדיברנו על טעם כעיקר, אז הגמור מפסוחים, הרי רוצה ללמוד אחרי זה מנוזיר, ויש כאלה ששם כתוב לא, שזה רק מצד אתה מצרב לאיזו, אז לא רציתי פשוט, לא אוהב להתרחב כל פעם, אני רוצה לקחת כל נושא, לחרוש את זה עד הסוף. איזה מצב לי זה עוד דבר? זה עוד נושא. אתה יכול, השאלה כאן, יש כאן שני דברים. בוא נאמר, יש כאן שני דברים. יש שהוא מתבטל ויש שהוא מצטרף. זה השאלה. זה שני דברים. שני דברים. אותו דבר לגבי מלכס, אם יכול להצטרף למלכס. זה שני דברים. אלו שני דברים. אבל זה דבר ברור. זה דבר ברור. שאתר לא מתבטל. בטל כלפי איסר. לא נהיה איסור. לא נהיה איסור. איסור נהיה אתר, וההתר לא יכול להיות איסור.